אז אנחנו מתחילים להרגיש קצת אביב, נכון? השינויים הופכים להיות מהירים, כבר היום עלייה בטמפרטורות גם מחר, מחרתיים כבר הרבה יותר עננים גבוהים בשמיים, רביעי במהלך היום נתחיל להרגיש שינוי, אבל בעיקר בלילה. קיצור, השינויים מתחילים להיות מהירים, אבל הלילות ממשיכים להיות קרים, ותראו עד כמה הלילה הזה קר, דווקא בגלל שהוא בהיר, בגלל שאין לנו הרבה מאוד עננים, 7-4 מעלות בלבד בערים, גם בצפון הנגב רק 4 מעלות, לאורך מישור חוף 10-11, באילת 11 מעלות, מחר יהיה קצת יותר מעונן, עוד עלייה קלה בטמפרטורות, תורגש בעיקר בפנים הארץ ובערים, 13-15 מעלות בערים, לאורך מישור חוף 15-18, בצפון הנגב 20, אילת 25 מעלות, והנה התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים. אז שוב, מתחיל להיות לנו כזה בלגן, עולים, יורדים, עולים, יורדים. מחר עלייה בטמפרטורות, יום שלישי, עלייה נוספת בטמפרטורות, הרבה מאוד עננים גבוהים ובינוניים בשמיים. גם ביום רביעי הרבה מאוד עננים גבוהים ובינוניים בשמיים, רק בערב יתחיל לרדת גשם. לא ברור עדיין העוצמה שלו, גם בצפון, גם במרכז, זה יימשך לתוך יום חמישי עם ירידה ניכרת בטמפרטורות, שגם ביום שישי, נכון לעכשיו, נראה שיהיה אפילו עוד יותר קר, מיכל. תודה רבה, שרון. תודה.